בוקר טוב לכם מאצטדיון גרין בנוף הגליל, לקראת משחק בין מקום שלישי בליגה למקום התשיעי בליגה, כאשר מכבי בני ריינה מארחת את הפועל באר שבע. זה מה שהוא עושה, ומעל השער. כדור יפה של פאון עכשיו. דרך המרכז, עוקר פעיטה לשער, ומכריח את ינקו להדוף. פתאום, תראה לאיפה הוא מגיע פתאום. עכשיו את לופז, הזדמנות להרים כדור טוב. מרים כדור טוב, אף אחד לא נכנס, חוזר אל ספורי, בעמדת פעיטה בועט, והכדור ברשת! איזה שער נהדר של רבי ספורי! שער מספר 4, אבל שער לתפארת. הפעם ברגל ימין, לופז מכניס לו כדור, הוא שם את הרגל, ובום! בפנים, 1-0. בוביץ' נותן למשחק לזרום, לא שורק על כל דבר, אבל פה היה מקום לשריקה. הפעם בואטנג עושה את הפאול, כדור חופשי. הולך עם גלישה מאוחרת, פוגע בבירור. בשוק. ברגל של פאון. תשמע, אם אדלר סימן לו שהוא צריך לראות... כן, בדיוק. זה אומר שהם שהחלטה... חושבים, הם חושבים שזה אדום. בדיוק. השחקן המרכזי שבני רנה יורד מהמגרש. משפים הכדור כעת. צריך כאן למסור אותו, מהלך טוב, והצירה טובה של ינקו. אליאס, מספר 19. יחזקאל עכשיו. כדור טוב, הטעיה טובה מאוד של שפי, זה מצב מסוכן, שפי מוציא את זה, והנה השני! רמזי ספורי, 2-0. בישול נהדר לשפי סולימנוב. הפועל באר שבע מפילה את בני ריינה לקרשים. מסירה מתוזמנת בעוצמה נכונה, רבח על הדשא, בישול נהדר. הצטרפות נהדרת של רמזי ספורי, שמסיים כמו שצריך. כדור של מיכה. דה בפס יפה, מיכה, עוד פעם מיכה. עכשיו הוא שולח את הכדור הזה פנימה והזדמנות, והכדור נכנס. ואנחנו ב-3-0. אז הנה החילוף, שכטר רק מגיע, הוא נגע פעם אחת בכדור קודם, עכשיו הוא כובש, ולשכטר זהו שער ראשון השנה בליגה. אפשר ללכת על בעיטה מרחוק גם. איזה כדור נהדר, וואו. מיכה. עכשיו ברגל ימין. והכדור הזה הולך לחוצה. והשופט מסיים את המשחק ב-3-0 נקי להפועל באר שבע.